אז בשיעור הקודם דיברנו על מה זה שוק ההון. הבנו ששוק ההון הוא בעצם מקום שבו קונים ומוכרים נכסים פיננסיים. אבל עכשיו מגיעה השאלה האמיתית שכל אחד שואל. איך באמת מרוויחים מזה כסף? האמת היא שהרעיון עצמו מאוד פשוט. הרווח במסחר מגיע מההפרש בין המחיר שקנינו לבין המחיר שמכרנו בו. אם קנינו במחיר נמוך יותר ומכרנו במחיר גבוה יותר, הרווחנו. לדוגמה, נניח שמדד הנסדק נסחר עכשיו במחיר של 20,000 נקודות. אתה חושב שהמחיר עומד לעלות, ולכן אתה נכנס לעסקה וקונה. אם לאחר זמן קצר המדד עולה ל-20,050 לצורך העניין, ואתה סוגר את העסקה, הרווחת את ההפרש בין המחירים. זו הדרך הפשוטה ביותר להרוויח במסחר. קונים במחיר נמוך ומוכרים במחיר גבוה יותר. אבל כאן מגיע אחד הדברים המעניינים בעולם המסחר. בשוק ההון אפשר להרוויח גם כשהמחיר יורד. הפעולה הזאת נקראת פוזיציית שורט. בהתחלה זה נשמע קצת מוזר. איך אפשר למכור משהו לפני שקנינו אותו? כדי להבין את זה, נשתמש בדוגמה מאוד פשוטה. נניח שאני הולך לחבר שלי ואומר לו, תן לי רגע את האייפון שלך, אני מתחייב להחזיר לך אייפון בדיוק כמו זה. כמובן שהחבר יסכים, כי אני בסוף מביא לו את אותו מוצר. ובוא נניח שהשווי של האייפון באותו רגע הוא 5,000 שקלים. אני לוקח את האייפון והולך מיד למכור אותו בשוק ב-5,000 ש"ח. עכשיו אין לי אייפון, אבל יש לי 5,000 ש"ח בכיס. עובר יום, יומיים, 3, 5, ופתאום המחיר של האייפון יורד. אותו אייפון בדיוק עולה עכשיו רק 3,000 שקלים. מה אני בעצם עושה? יש לי 5,000 שקל ביד, אני הולך איתם לחנות וקונה את האייפון ב-3,000 ש"ח. ואז מה אני עושה? אני חוזר לחבר שלי ומחזיר לו את האייפון שהבטחתי לו, שלקחתי ממנו. בהתחלה הייתי בלי שקל, כן? לקחתי מחבר אייפון, מכרתי אותו במחיר שהוא היה באותו זמן בשוק, נהיה לי 5,000 ש"ח, ולאחר מכן, כשהמחיר ירד, קניתי אייפון חדש ב-3,000 ש"ח. ומסרתי לו את האייפון החדש. ההפרש פה בעצם, יש פה הפרש של כמה אלפי שקלים, אני מכרתי בעצם אייפון ב-5,000 וקניתי אייפון ב-3,000. ההפרש שנשאר אצלי הוא 2,000 שקלים. זה בדיוק הרווח שלי, וזה בדיוק הרעיון של פוזיציית שורט במסחר. אנחנו מוכרים נכס במחיר גבוה מתוך ציפייה שנוכל לקנות אותו בחזרה במחיר נמוך יותר. אם המחיר באמת ירד, הרווחנו את ההפרש. ואם המחיר דווקא עלה, נצטרך לקנות אותו בחזרה במחיר גבוה יותר, ואז נוצר ההפסד. לכן במסחר יש שני סוגים של עסקאות. עסקת לונג, כאשר אנחנו קונים מתוך ציפייה שהמחיר יעלה, ועסקת שורט, כאשר אנחנו מוכרים מתוך ציפייה שהמחיר ירד. סוחר מקצועי יודע לעבוד בשני הכיוונים, גם כשהשוק עולה וגם כשהשוק יורד. אבל יש דבר הרבה יותר חשוב מכיוון השוק, שזה בעצם ניהול סיכונים. רוב האנשים שנכנסים למסחר חושבים רק על שאלה אחת, כמה אני יכול להרוויח? אבל סוחר מקצועי חושב קודם כל על שאלה אחרת, כמה אני מוכן להפסיד אם אני טועה? לכן בכל עסקה חייבים להגדיר מראש נקודה שנקראת סטופ לוס. סטופ לוס הוא נקודת המחיר שבה אנחנו יוצאים מהעסקה אם השוק הולך נגדנו. זו בעצם חגורת הבטיחות של הסוחר. המטרה של הסטופ היא לעצור הפסד קטן לפני שהוא הופך להפסד גדול. בנוסף לסטופ אנחנו מגדירים גם יעד רווח. זו נקודה שבה אנחנו מתכננים לקחת את הרווח שלנו. כל עסקה מקצועית נפתחת עם תוכנית ברורה. איפה נכנסים לעסקה, איפה יוצאים אם אנחנו טועים, ואיפה לוקחים רווח אם אנחנו צודקים. כאן נכנס מושג מאוד חשוב במסחר שנקרא יחס סיכון סיכוי. במילים פשוטות, זה היחס בין הסיכון שאנחנו לוקחים לבין הרווח שאנחנו מצפים לקבל. לדוגמה, נניח שבעסקה מסוימת אני מוכן להפסיד עד $100. אבל אם העסקה מצליחה, פוטנציאל הרווח הוא $400. זה אומר שהיחס סיכון סיכוי שלי הוא 1:4. אני מוכן לסכן X1 כדי להרוויח 4X. שוב אני מזכיר, $100 סיכון, $400 רווח. כלומר, על כל שקל שאני מוכן להפסיד, אני מנסה להרוויח 4. וזה בדיוק הסוד של סוחרים מקצועיים. הם לא צריכים להיות צודקים כל הזמן. גם אם רק חלק מהעסקאות מצליחות, הם עדיין יכולים להרוויח לאורך זמן. לדוגמה, נניח שסוחר ביצע 10 עסקאות. מתוכן 6 עסקאות הפסידו ו4 עסקאות הצליחו. אבל כל עסקה מוצלחת הייתה פי 4 מההפסד. בסוף, בחישוב הכולל, הסוחר עדיין נמצא ברווח, וזו נקודה מאוד חשובה להבין. המטרה במסחר היא לא להיות צודק, המטרה במסחר היא להיות רווחי לאורך זמן. יש סוחרים שצודקים 80% מהזמן ועדיין מפסידים כסף, ויש סוחרים שצודקים רק 40% מהזמן, אבל מרוויחים בצורה עקבית. ההבדל ביניהם הוא שיטה.
שיטה שמבוססת על ניהול סיכונים, משמעת וסבלנות. כי בסופו של דבר, מסחר הוא לא משחק של עסקה אחת, זה משחק של מאות עסקאות לאורך הזמן. ומי שמתנהל נכון לאורך הדרך, נותן לסטטיסטיקה לעבוד בשבילו.